כרגיל, בין רצף משחקים, אנחנו באימוני התאוששות, ולצערי כל משחק נופל לנו עוד שחקן מהסגל, ואנחנו מגיעים גם עכשיו, אומנם בסגל חסר, אבל שחקנים טובים שבאמת גם שיחקו במשחק בלברקוזן ולא יחזרו, ונמשיך לשחק ונקבל באמת להשיג תוצאה טובה, אחרי תוצאות לא טובות בתקופה האחרונה. תודה רבה. תודה. איתה מערכה מתכוננים למשחק מחר? כמו שהתכוננו לכל משחק, אנחנו באמת עובדים מאוד קשה, תקופה מאתגרת מאוד, אבל אנחנו באמת מגיעים מוכנים למחר. תודה.